אהלן חברים, ליאור פורום נדל"ן ארצות הברית. אני נמצא עכשיו באוקלה, פלורידה. אני, זה חלק מסיבוב נכסים שאנחנו עושים בשבילכם. למי שלא יודע, יש לנו צוות של 9 אנליסטים, שאנחנו כבר במשך חצי שנה בוחנים עסקאות מהרבה מאוד יזמים ובילדרים בכל רחבי ארצות הברית. אני נמצא כרגע בפלורידה, באוקלה. הסיבוב שלי כלל את אורלנדו, טמפה, עכשיו אני באוקלה, מחר אני נמצא בפורט מיירס, ואני רוצה להראות לכם פה נכס להשקעה, נכס חדש לגמרי. הנכס הזה הוא 2 bedroom, 1 bath, חלק מדופלקס, שנועד להשכרה, ואני רוצה להראות לכם פה את רמת הגמור. דבר ראשון, פה יש לכם השלשלים של האורות, מאווררים בחדרים, אוקיי? הריצוף, כמו שאתם יכולים לראות, זה ויניל פלנקס, עמיד במים, ריצוף מאוד יפה. פה, בואו נגיע למטבח, יש לכם פה גרנייט קאונטרטופ, אוקיי, גרנית, מטבח ברמה מאוד גבוהה לנכס רנטל, אתם יכולים לראות פה את הארונות, מבחינת צבע, ההארדוור, פה בא כמובן המקרר, חיבור למים, למקרב, פה תנור, שקע 220 חשמל, ויש לכם פה מעליו את הקולט עדים. אתם יכולים לראות פה את הרמת גימור, הברז פה, זה לא ברזים זולים, ברז ברמה גבוהה, ברז כזה זה 250-300 דולר, הכיור כפול, נירוסטה, נירוסטה גם כן ברמה גבוהה. אתם יכולים לראות גם שהכיור מורכב מתחת לשיש לעומת ישראל שמרכיבים מעל מבחינת אסתטיקה. הצנרת בבית הזה זה בית חדש, הכל PVC, אתם לא צריכים לדאוג לבעיות צנרת, חשמל, כבר נראה לכם. למרות שהמטבח לא ענק, אבל הוא בא עם מדיח כלים. אוקיי, פה יש לכם פנטרי, פנטרי זה מקום לאחסון אוכל, אוקיי, ויש פה מקום להוקאפ של מכונת כביסה, ושקע שם של 220, ופה זה המערכת קירור של הבית, הכל חדש, אתם לא צריכים לדאוג לתיקונים, זה בא גם עם אחריות, קרייר, חברה מעולה. המזגן של כל היחידה הזאת. יש לכם פה את לוח החשמל. אתם יכולים לראות במטבחים המודרניים, יש קו נפרד לכל מכשיר, dishwasher, GFCI של הקיצ'ן, מגן מפני התחשמלות, הריינג', התנור, דיינינג רום, בדרום 2, ליבינג רום, דרייר, וושר. פה יש לכם תרמוסטט לכל הבית, אוקיי? זה מערכת חימום המים, כאמור הכל חדש ואנרגי אפישנט, אוקיי? פה זה המאסטר בדרום, כמו שאתם רואים, גם כן הכל חדש, ארונות לאישה, לגבר, כארונות. תראו פה את השירותים שבאים עם המאסטר בדרום, וכאמור זה דופלקס. אז אני אסגור את זה שלא ירח. זה כאמור דופלקס, ויש עוד יחידה בדיוק כזאת בצד השני. אתם יכולים לראות גם פה גרנית. ראיתי בתים הרבה יותר יקרים שלא באים עם גרנית בשירותים. ארונות באותו סגנון, אותו ריצוף, עמיד במים. פה יש לכם אמבטיה, זה נקרא כמו bath fitter, ויש את זה גם במלונות, זה פלסטיק מאחורה, זה מוזיל את העלויות, אבל זה מאוד עמיד, ונראה לא רע בכלל. זהו, אל תשכחו, זה נכס להשכרה, גם כן פה, בא עם מאווררים, אנחנו בפלורידה, מבחינת החום, שלא יצטרכו כל הזמן להדליק מזגנים. יש לכם פה את המערכת גלי עשן למעלה, מזגנים למעלה, זה כניסה לאטיק, אוקיי? לעליית גג. עכשיו פה שירותים נוספים, אוקיי? אז למעשה, סליחה, טעות שלי זה 2 bedroom, 2 baths, כי יש bath אחד במאסטר בדרום, ועוד אחד משותף לכולם, גם לאורחים.
אתם יכולים לראות אותו סוג של אמבטיה, וגם פה גרנית, שזה לא משהו מובן מאליו, זה משהו שהוא יקר, והרבה פעמים בפרסום של הנכס להשכרה אתם מזכירים שמדובר בגרנית, וזה מושך דיירים. זה חדר נוסף, חדר ילדים, שזה מתאים לסטארטר פמילי, ילד אחד קטן, שתי ילדים קטנים שחולקים חדר וההורים בצד השני. אנחנו מכוונים לאזורים של משפחות B מינוס מבחינת רמת הכנסה. יש לכם פה עוד ארון בגדים. אז זהו, יש לכם פה ספרינקלרים נגד, במקרה של שריפה, שזה משהו שלא רואים בהרבה בתים. אז זה היחידה הזאת. אנחנו נמשיך לעדכן אתכם, אנחנו בודקים נכסים שמתאימים מבחינת טווחי מחירים למשקיעים שרוצים נכס בבעלותם המלאה. במקרה הזה דופלקס, אנחנו הולכים לבדוק גם כן נכסים של סינגלים שאתם יכולים לרכוש לשם החזקה לטווח ארוך. וכאמור, היתרון של נכס כזה שהוא משופץ לחלוטין, זה הרבה פחות התעסקות מבחינתכם, הרבה פחות מיינטננס. אז אנחנו נמשיך לעדכן אתכם, ומה שאנחנו עוד עושים, אנחנו בודקים את כל הרזומה של הקבלן, ואנחנו גם דואגים שהנכס יבוא עם חברת ניהול, שלמעשה מנהלת לכם את הנכס לאחר הרכישה. אנחנו לא משאירים אתכם לבד אחרי הרכישה. רכשתם וגם